חלום צועני, שיר של דורון מזר, זה נקרא גם בדמעות, בתקליט, הריקוד שלי. בן בשמאל, בת בימין, צעדי רדיפה. אחת, תם שלוש, אחת, תם שלוש, כפוף לפנים, צעד תימני. צעד תימני הצידה, צעד תימני ונפרדים. אחת, תם שלוש, אחת, תם שלוש. בן בשמאל, בת בימין, משקל וסיבוב ימינה היא שמאלה, צעדה תימנית לאחור מההתחלה. אחת, תם שלוש. אחת, תיים, שלוש, כפוף לפנים שהה, צעדה תימנית לאחור. זוג תימניות במקום, בין שמאלה בת ימינה, להיפרד, בין כתף ימין, בת כתף שמאל, קטע מעבר, זוג תימניות, פנים אל פנים. בין בשמאל, בת בימין, שמונה ספירות. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, דרו חמש, לאחור לפנים. צד שני. תח, שתיים, שלוש, ארבע, שהייה, אחורה קדימה. אבל זה בדילוג, ניתור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. צד שני, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. בין בשמאל, בת בימין. דרוך, אחת, שתיים. דרוך, לאחור, על קו המעגל. תח, סכל. תח, סכל יותר מהר. עוד פעם. תח, סכל. תח, סכל. אחת, שתיים. אחורה וקדימה. אחורה וקדימה, לחץ, אחת, שתיים, סובב כתף ימין, סובב כתף שמאל, אני בשמאל, היא בימין סגירה. פזמון, חלק ב', בין בשמאל, בת בימין, על קו המעגל. הצידה, שתיים, שלוש, לאחורה ולפנים. כפוף אל הבנות, כפוף אל הבנים. דרוך, רגל מאחור, דרוך, רגל מאחור, על קו המעגל, תח, סכל. תח סכל, אחת ו, אחת, ואין סיבוב, אחת, תיים, שלוש, לאחור ולפנים. אל הבנות שהייה, אל הבנים עצור. תח, אחת מאחור, תח, אחת מאחור, לאט, לאט, מהר, מהר, מתח, שתיים, ביחד, שתיים, וכל הריקוד מההתחלה. חלום צועני. לא היו בפי מילי, כמו שלחד ימותי. שריתי בדמעות רות רות את הסלע ניסיתי להפקיע לא היו בפי מילי של אחד יום אותי וישריתי הדמעות הן קולותיות הלב והעיניים פתחי כאב יום ולילה בשפת העצם מי שבוכה יפחיד הדמעות הן קולותיות הלב והעיניים פתחי כאב יום ולילה בשפת העצם מי שבוכה יפחיד יום ולילה בשפת העצם מי שבוכה